איפה הספר, אושרי? אה, לדבר על הילולה. חז"ל לימדו אותנו שתולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. כך ראינו בפרשת נוח, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמיה בדורותיו. מה זה? תורה הייתה צריכה לומר אל תולדות נוח שם חם ויפת. אתה מדבר על התולדות שלו, תגיד את תולדות נוח שם חם ויפת. אל תולדות נוח, תגיד לספר לי עליו. נוח זה צדיק בדורותיו, תגיד את נוח. מה זה קשור עכשיו לתולדות? זו שאלה שמביא רש"י. אומר רש"י, תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. אלה תולדות נוח, נוח. התולדות הראשונים של נוח זה נוח בעצמו, זה הוא עצמו. אדם צריך לדעת שלפני כל התולדות שלו זה הוא עצמו. אם אין אני לי, מי לי? תדע לך שגם התולדות לא יכולות ללכת לשום מקום אם האבא לא ייראה כמו שיראה. ילד לא לומד מאבא שלו ממה שאבא שלו אומר לו. חינוך זה לא לדבר, חינוך זה לתת דוגמה אישית. אבא שנותן לילד שלו דוגמה אישית טובה, הוא סבלן, הוא ערך רוח, הוא לא כעסן, הוא יודע להעביר על מידותיו, הוא יודע לפרגן, הוא יודע לוותר. הילד לומד ממנו. ילד מסתכל על אבא שלו כדמות הערצה ודמות שאין לה שני, אבא שלי. זהו זה. ברגע שבאמת האבא מעצב את עצמו נכון, שכני אחריך נרוץ. אני תמיד אומר, אבא שמפטפט בתפילה בבית הכנסת, לעולם לא יוכל לגדל ילד שנזהר מלדבר בבית הכנסת. אבא שלי מדבר, אז מה הוא תובע ממני משהו שהוא לא עושה? ילד לא מסוגל לסבול צביעות או שקר. ילד אומר את האמת, המלך ערום. מה אתה משגע אותי? תשמע, מי שחכם רואה. אדוני, המלך ערום, ילד לא יודע סיפורים. הלו, סיפור הידוע שאתם מכירים, הדוגמה הידועה. מישהו מתקשר, אז הילד מרים את הטלפון, אז הוא אומר, תגיד שאבא לא בבית. זאת אומרת, אבא אמר שהוא לא בבית. הוא לא יודע להגיד אבא לא בבית. הוא מוצב, הוא ככה בנוי. התולדות של צדיקים זה מעשים טובים. ובמשך כל הדורות כולם, כשראינו צדיקים, אתה רואה שההערצה הכי גדולה לצדיק זה לא היה הילדים שלו. אף על פי שמתהלך בתומו צדיק אשרי בארנב אחריו, בוודאי וודאי שאין שמחה לאבא כמו שזוכה לגדל ילדים טובים. אבל בראש ובראשונה תולדתם של צדיקים זה מעשים טובים. כי אם יש בנים, הם מה שעיצב אותם זה המעשים הטובים של אבא שלהם. אז במעשה, כשאדם עושה מעשים טובים זה מעצב את עצמו, זה מעצב את הילדים שלו. אז זה תולדות כפולות. תולדות זה המעשים הטובים, ותולדות זה הילדים שמתעצבים כתוצאה ממעשים הטובים של אבא. לכן, כל אחד צריך לדעת שצריך לעצב את דמותו האישית. מה זה אומר לעצב את דמותו האישית? לעבוד על מידותיו. יש קשיים. תראו, אם לא היה קשה לעצב את המידות, אז מה המעלה הייתה במידות? מה אתה מתפעל ממידות? אם זה היה משהו מולד, שאדם נולד אוטומטית, כולנו היינו יודעים מידות טובות. כולנו היינו ילדים עם מידות טובות בטבע. מה הערכה הייתה למישהו שיש לו מידות טובות? זה כמו שעכשיו תגיד, וואי, הוא רואה. כולם רואים. כאילו, אין איזה הערכה מיוחדת, אדם שרואה או שומע או הולך. בסדר, כמו כולם. אבל ברגע שיש לאדם איזה משהו שאין לאחרים, לא רק שאין לאחרים, אלא זה לא בא לו בחינם, אלא הוא טרח על זה ועמל על זה וקנה את זה בקניין, או פה זה כבר משהו אחר לגמרי. ותדעו לכם שמידות ודרך ארץ ועמל התורה, שזה גם צריך קניין גדול, השם קנני ראשית דרכו, אין קניין כמו קניין התורה, תדעו לכם שזה עבודה עצמית של הבן אדם. אם אדם לא יטרח להיות מתמיד, לדעת לשבת, לא כל שטות מקימה אותו, לדעת להיות מה שנקרא מתמיד, לתפוס משהו ולשבת עליו ולטחון אותו ולשנן אותו ולנסות לזכור אותו ולהבין אותו היטב, ארבע פעמים
זה רק בשביל לחזור להבנה. אחרי 4 פעמים שחזרת, זה עכשיו מתחיל להיות ללמוד בשביל זיכרון. ולצערנו, כן, זה הרבה נאבד מאנשים, ואנשים מסתכלים על גדולי תורה כאילו הם זה נפלו מהירח. ממש לא נכון. ממש לא נכון. לא נפלו מהירח, והם לא נולדו עם תכונות של זכרנים. רוב ככל גדולי דורות, רבותיי, זה היו אנשים שהיו קשים בהבנה, קשים בזיכרון, והם עמלו וטרחו ושברו את העצמות שלהם ממש עד שנהיו תלמידי חכמים ונהיו פלא בעיני כל רואים על הזיכרון ועל הידע המופלא. ואנשים חושבים שמרן הרב עובדיה נולד עם זיכרון פנומנלי, וזה ממש לא נכון. זה לא לכם, הבן אדם עבד וחזר וחזר ושינן. פעם מישהו שאל את הרב משה פיינשטיין עליו השלום. אתם יודעים, הרב פיינשטיין עליו השלום זה היה... אי אפשר לתאר את הגדולה של האיש הזה. והאיש משה ענב מאוד, הענבה שלו הייתה מטורפת. פעם הלך ברחוב, תראו לעצמכם, הרב משה פיינשטיין. אני אומר, זה הרב משה פיינשטיין, זה ענק שבענקים. אין דברים כאלה. הוא הולך ברחוב, זה כולם מצדיעים. הוא הולך ברחוב, הוא שומע מישהו צועק, משה, משה, אז הוא בא אליו, אומר לו, כן. חס ושלום, הרב, אני קרא לרב משה. אבל הוא קוראים לי משה, הייתי בטוח שקראת לי. כאילו, אני הרב משה. מה אתה צריך, יהודי? אוי, הרב ימחל לי, לא התכוונתי. אז הרב עובדיה, עליו השלום, מספר שהוא היה בארצות הברית. והוא הלך לפגוש את הנשיא של ארצות הברית. וואי, זה מישהו גדול שם, והוא אומר שוואה, אנשים אמרו לי. אומר, בכלל לא היה לי עניין לראות אותו. אבל בסדר, ששלום מלכות. אבל הוא אומר, לעומת זאת, שהלכתי לראות את הרב פיינשטיין, רעדתי כל הדרך. כל כך רעדתי והתרגשתי ללכת לראות את הפנים של הגדול והענק הזה. אז הרב פיינשטיין, עליו השלום, אומר, שאלו אותו פעם, הרב, איך הרב זוכר? איך הרב זוכר ככה? הרב פיינשטיין גם היה זכר לעצור. אז הוא אומר, אני אשאל לך שאלה. אם היית רואה עכשיו, פתאום באמצע הרחוב אתה הולך, והיית רואה מראה משונה ביותר. היית רואה פתאום חללית נוחתת לידך. היית רואה מלאך עם כנפיים יורד לידך. היית רואה משהו שהוא לא רגיל. יש סיכוי שהיית שוכח את זה או לא? לא. למה? הוא אומר, מרוב ההתפעלות שלך, מהדבר, זה לא יכול לסור מהלב שלך. הוא אומר, תדע לך, ככה כשאני לומד תורה, כל ממרה שאני לומד, אני כל כך מתפעל ממנה, שאין סיכוי שאני אשכח את זה. אומר, הכל תלוי בהתפעלות של האדם. רבותיי, אם אנחנו נתפעל מדברי תורה, וואו, איזה יופי! זהו, ואכל וחי לעולם. כל הצערה מתחילה שהאדם לומד את התורה, כן, יופי. מה יופי? תסתכל מה כתוב, איך אתה לא רוקד? בנה, היה פה שאלה, היה פה קושיה, נהיה תשובה כל כך נפלא. איך אתה לא מרגיש את הקטע הזה של השמחה בלימוד? של ההנאה מההבנה, של ההנאה מהחוכמה העצומה הזאת, שאני זוכר גם את חוכמתו של מי שאמר והיה עונה. זאת אומרת, רבותיי, צריכים לדעת שכמו שאנחנו רואים עכשיו מדברים במרן הרב עובדיה, עליו השלום זוכר לכל ישראל. אז כל אחד צריך לדעת שיש דברים שאנשים מסתכלים על אותם, על גדולי תורה, ובמקום שזה יקרב אותם, זה מרחק אותם. מה אני מתכוון? ראית לאן הוא הגיע? איפה אנחנו? זאת אומרת, הוא למד את מה שהיה עם הרב, כדי להתייאש את עצמו. לי אין סיכוי בחיים. זה אחד הטעויות הכי גדולות בעולם. תדע לך, ידידי, אם מרן הרב עובדיה הגיע, גם אתה יכול להגיע. כל אחד יכול להגיע. פעם מישהו בא אליי, שאומר לו, תגיד לי, אתה זוכר כל כך הרבה פרטים? איך אפשר לזכור כל כך הרבה? מה אתה זוכר? ואני אומר לכם את האמת, אני לא יודע כלום. מה שאני יודע, זה אפילו לא אפס קצה, מה אני יודע מהחיים שלי? לא יודע כלום. הוא כל כך מתפעל. עם מה אתה מתפעל? תגיד לי, אתה בעבודה שלך, יש אנשים יש להם בעבודה, הוא אפסנאי. יש לו שם 700 מגירות. מישהו פעם, הייתם פעם בקופת חולים שם עובד מרקחת, שמתם לב לרוקח, קלק, איך אתה זוכר שבמגירה הזאת יש את זה? הוא זוכר, בטח שהוא זוכר. הוא יודע בכל מגירה איזה כדור, הוא יודע גם להגיד לך בעל פה. זה חסר. מה אתה יודע חסר? הוא חי את זה, הוא בתוך זה.
זאת אומרת שאדם נמצא, איך אתה זוכר, אני אשאל אותך? איך אתה זוכר? וזה, פה בדיוק יבוא אותו משל שאמר אליהו הנביא זכור לטוב לאותו האיש שהוא פגש אותו בדרך, בתנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו מספר שאליהו הנביא הולך בדרך, פוגש יהודי. רב יהודי, שלום עליכם, שלום עליכם. אתם אולי עצמכם איזה זכות היה יהודי הזה שאליהו הנביא מדבר איתו, הוא לא יודע שזה אליהו הנביא, כן? אבל זה יהודי שהיה לו זכות לפגוש את אליהו הנביא. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה לומד תורה? איזה תורה, אין לי ראש, אין לי ראש. מה אין לך ראש? אפילו לפרימוס יש ראש, אין לך ראש? מה זה אין לך ראש? אין לי ראש, אני לא מבין כלום. אליהו הנביא, טוב. תגיד לי, מה אתה עוסק? אמר לו, אני דייג. דייג. מה יש לך ביד? אמר לו, רשת. מה אתה עושה עם זה? אמר לו, זה אני דג דגים. תראה לי את הרשת, הוא פותח לו את הרשת, הוא אומר, וואו, תשמע, זה מעשה אומן, איזה הריגה יפה, ממש, אתה יודע, המשולשים של הרשת כל כך מדויקים. מי עשה את זה? וואו, בואי נה, מי זה האומן הזה? לא אני. אתה? איך עשית את זה? בקטנה, הוא אומר לו, בקטנה, בקטנה, זה לא בקטנה, זה בגדולה, תשמע, זה אומנות. מאיפה אתה יודע את זה? אומר לו, אבא שלי לימד אותי. אבא שלך לימד אותך. יפה מאוד. וזה ממש נראה מסובך, איך הצלחת? אומר לו, אני אגיד לך את האמת? באמת בהתחלה זה נראה לי מסובך. אומר, אם זה היה לך מסובך, אז איך בכל זאת למדת? אומר לו, תשמע, אין לי ברירה. אני חייב לדעת את זה, כי אם לא, מה אני אוכל? אני חייב לעבוד במשהו, אז הייתי חייב ללמוד את זה כדי לדוג, שיהיה לי מה. אמר לו, אליהו הנביא, אתה שמעת את עצמך עכשיו. זאת אומרת שאתה עכשיו גילית לי סוד. מה הסוד שלך? שאם אתה מבין שאתה חייב, אז אתה כבר יכול. למה? אתה מבין שאם לא, לא יהיה לך מה לאכול. אז אף על פי שהיה נראה לך המלאכה מאוד מסובכת להרוג את הרשת הזו, הלכת ועשית את זה בכל העוצמה ובכל הכוח, ווואלה, למדת, והיום אתה אלוף, אתה יכול להרוג שתות לא בקלות. אומר לו, ראית? זאת אומרת שמשהו שאתה מבין שאתה חייב, אתה עושה אותו. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, אני אמרתי, אתה חייב לחיות בחיי העולם הבא? שמה זה נצח. ואתה אומר לי, אני לא מסוגל ללמוד תורה. ותדעו לכם, רבותיי, הגמרא אומרת שכל קנייני העולם הבא נקנים על ידי לימוד תורה. כל העולם הבא זה עולם זה תורה. זה השטר, הדולר בעולם הבא זה לימוד תורה. אדם בא ואומר, שמע, אין לי ראש. אין לך ראש? אם אתה היית מבין שהחיים שלך תלויים בתורה, אמן לי שהיית לומד. תראו אנשים. בואו ללמוד תורה, אני לא מסוגל, אין לי ראש, אני לא מבין, אין לי סבלנות, אין לי... תורה, אנשים עובדים, עובדים ביום-יום. מרוויחים יפה, 10, 12, מה אומר לי? מלא באים אליי. הרב, מה אתה אומר? מה אני אומר לגבי... נראה לי אני אעזוב את העבודה. אעזוב את העבודה, למה? מה? אני רוצה רק ללמוד. מה אם? את גמרת בית ספר, אתה בן 36, מה ללמוד? לא, אני רוצה להתקדם. לאן אתה רוצה להתקדם? תעלה לאוטו, עושה עוד 100 מטר, תתקדם. לאן אתה מתקדם? לא, אני רוצה, מה, אני כל החיים אשאר ככה? אני רוצה להתקדם, ללמוד משהו, אני יודע. אבל יש אנשים הולכים ועושים לימודים בגיל 36, 38, 40, יושבים ועושים מבחנים מטורפים. רבותיי, הם יושבים על חומר ימים ולילות כמו מטורפים. אני אומר לכם, זה משהו לא אמיתי. והם מצליחים, עושים מבחנים, כמו ילדים בגיל 16. מה נותן לך, מה מניע אותך? איך ללמוד תורה, אני אומר לך ללמוד, אתה לא מסוגל. כי אתה מרגיש שזה סתם. מה זה ייתן לי? אם היית יודע מה זה נותן לך, גשמי ורוחני, היית נותן את הכל בשביל זה. וכאן מתחילה, רבותיי, כל הבעיה שלנו. הערך, הערכה לדבר. למרן הרב עובדיה, לרב אלישיב, לרב משה פיינשטיין ולרב וייס ולכל הגדולים שישבו וכתבו תשובות לאלפים ולרבבות, שישבו ועמלו על התורה ועל העבודה וידעו כל פסיק בתורה. זה לא בא להם ביום אחד, זה בא להם מתוך הערכה ענקית ועצומה שבאמת כי הם חיינו ואורך ימינו. זה החיים. ולא ראיתי אף אחד שאומר, שמע, זהו, אין לי כוח לנשום עוד נשימה אחת, עזוב, זה מעייף אותי. אני עוד לא ראיתי דבר כזה. אני לא מאמין שאני גם אראה. כי נשימה זה חיים. כשאדם מבין שכי הם חיינו ואורך ימינו, אז ממילא התוצאה תהיה ובהם נגיע, אמן ולילה.
שאדם מבין, שאדם יודע שהחיים שלו זה תורה. וטוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, זה לא המנון ולא שיר ולא איזה פרק תהילים שאומרים אותו בשביל להגיד אותו, אלא זה מציאות חיים. וכשהגמרה מביאה פסוק ואומרת שבאמת, כי טוב שחרה משחר כסף וכל חפציך לא ישבו בה. כל החפצים שבעולם הזה לא ישבו למילה אחת של תורה. והגמרה אומרת שמה כתוב כל חפצים לא ישבו בה. למה כתוב פעם אחת חפציך, פעם אחת חפצים? אומרת, מה חפציך זה חפצי העולם הזה? חפצים אפילו חפצי שמיים. זאת אומרת, אין מצווה בעולם שתעמוד מול התורה. מה? מה כתוב על התורה? ותלמוד תורה כנגד כולם. עד כדי כך שכתוב בחז"ל. אחד נזדמן לו הצלת נפשות. גדול תלמוד תורה יותר מצלת נפשות. אחד יזדמנו הצלת נפשות. ואחד ישב ולמד תורה. מי יותר גדול? זה שלמד תורה יותר ממציל נפשות. מי שלומד תורה ונזדמנו הצלת נפשות, חייב לסגור את הספר ולהציל נפשות. כי פיקוח הנפש תוכל את כל התורה. אבל זה שלא יזדמנו הצלת נפשות וישב ולמד, בדיעבד הוא יותר גדול מזה שיציל נפשות. איך אתה מסביר דבר כזה? אתם יודעים למה? זה הלך הציל נפש אחת. רבותיי, אדם שלומד תורה מציל את העולם מכיליון חרוץ, מצרות ואיסורים. דעו לכם רבותיי, כל רגע שאנחנו יושבים פה, אתם יודעים, אנחנו רואים צרות, ירחם השם, אין לי כבר כוח לשמוע. אני אומר לכם את האמת, להיות רב זה צרה צרורה. לא על הלימוד עצמו, לשמוע את האנשים, לשמוע את הצרות. מה הולך? אין לך כוח כבר, אתה... לשבת לקבל, אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם אחד מגדולי האדמו"רים שהוא היה חולה. הוא היה ברוסיה. היה איזה רוסי אחד ש... כדי לרפא, אז היה איזה מחט כזאת, וזה היה הרפואה של המחלה הזאת, שמחממים את המחט, ומכניסים את זה מחט חמה בגב. היה מחט ראשונה, מחט שנייה ומחט שלישית. המחט הראשונה הייתה חמה מאוד, השנייה הייתה רותחת, והשלישי זה היה כבר מלובן. ואף אחד לא הגיע למצב שהוא עבר את המחט הראשונה. האדמור הזה מגיע, הוא היה חולה, הוא הגיע לדוקטור הזה, התלמיד שלו לוקח אותו לדוקטור, הוא אומר לו, תשמע, אני שם לך מחט אחת, ואני מבין שבמחט הראשונה זה יעבור. הוא מכניס לו את המחט, הוא לא עושה אפילו אה. אז הוא הבין שזה כלום. לקח את השנייה, הוא אומר, זה פעם שנה בחיים שאני מכניס את השנייה. מכניס, הוא לא עושה אה. לקח את הבלובלת, הכניס, גם הוא לא עושה אה. אז הוא אומר לעוזר שלו, תגיד לו, הוא חי? הוא חי? זה בן אדם? אז הוא אומר לו, מה הוא אמר? אמר לו, תגיד לו שאני חי ואני בן אדם, אבל תגיד לו שכל קוויטל, קוויטל ביידיש זה פתק, כל פתק שאני מקבל, אני יודע שיש לו צרות, זה שורף לי הרבה יותר מהמחטים האלה. אז אני רגיל לזה. אתם שמעתם מה שזה? זה לא פשוט לשמוע צרות של אנשים, שתדעו לכם, זה... הבטן שלך נשרפת, ולפעמים אתה גם יושב וגם... כאילו... מה אני יכול לעשות? אני יכול להתפלל, אני יכול לבכות איתך ביחד, אבל... נשמה שלך נשרפת מבפנים. שריפת נשמה בגוף קיים קוראים לזה. יום שישי שמעתי, נסעתי בדרך, שמעתי בחדשות, ברדיו קול ברמה, היה בדיוק תוכנית של שבת, של הרב עמר, אז שמעתי. שמעתי שזה בחורה אחת בהיריון הלכה ברחוב, אוטו עלה עליה. אחרי זה שר מתקשר אליה, אומר לי, זה חברה של אשתי. סקל אומר, זה לא אמרו ברדיו, אומר שחיכו שנים לילד. ואוטו על המדרכה עלה ופגע וברח. איך אפשר לשמוע דברים כאלה? וילדו אותה, וברוך השם הילד בסדר, וברוך השם, מתקשר שנעשה לה פדיון נפש, עשינו פדיון, ברוך השם, אומר לי, הרי כשעשה את הפדיון, התחיל, אמרו שיסתדר, יהיה ניסים ונפלאות. אתה עוצר ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? כשהיום שמעתי עוד משהו, רון בא וסיפר לי, לא יכלתי ללמוד, נשרף לי הנשמה. ילד בן 16, בחור ישיבה, נסע לדרום לעשות מבחן של דירשו על משנה ברורה. מסכן חזר עם האוטובוס, ירד שם, היה תאונת דרכים, בא האוטו, לקח אותו במקום, הלך הילד, רואים על הרצפה, אומר את הכובע שלו ואת המשנה ברורה. אתה רואה דברים, מה, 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 מה? אתם יודעים מה שהולך בעולם, רבותיי? אין רגע שאין קללתו מרובה מחברו. ועל מה, מה יקרה? גמרא שואלת. מיום שחרב בית המקדש, אין לך יום שאין קללתו מרובה מחברו. כאן אנחנו צריכים לתפוע את בית המקדש, לתפוע את הקדוש ברוך הוא בשובך לציון ברחמים. כמה אנחנו צריכים להתחנן כבר? די! כמה? אין לך יום שחרב בית המקדש, יום שאין קללתו מרובה מחברו. שואלתם רב, ועל מה, מה יקרה?
על מה העולם עומד? תקשיבו טוב בהגמרא עונה. על מה העולם עומד? אומר רש"י, מאחר וכל יום יותר גרוע, איך העולם לא נכה? אומרת הגמרא, ועל מה, מה יקרה? הקדושה דסדרה. והקדישה דבתר אגדתא. קדושה דסדרה זה קדושה טובה לציון. שמעתם? קדושה טובה לציון, מעלתה גדולה ועצומה שיש בה תלמוד תורה, שיש בה תלמוד תורה וקדושתם של ישראל. והקדישה דבתר אגדתא, הקדישה שלו, שומרים אותו אחרי לימוד תורה. זה מחזיק את העולם. שתבינו רבותיי, מה זה לימוד תורה? מה זה הקדישה אחרי הלימוד? מה המעלה שלנו, אנחנו חושבי בית המדרש? מה המעלה של אותו אחד שאחרי יום שלם ומפרך, והוא קם בחמש בבוקר או בארבע, והוא כל היום מרוסק, ומטבע הדברים, ואני מבין את זה. אני במקומך לא יודע באמת איך הייתי עומד בזה. ראינה, אני הולך לשיעור היום ולא, אני לא מרגיש את היד שלי, אני מאמין לך, אני לא מרגיש את הרגליים. אני רוצה להתקלח לכל משהו ורק ככה, לשבת על הכיסא ולעשות ככה. ככה, לתת לאדם לזרום. אתה מרגיש שהאדם קפל לך בעורקים, יש לך בתוך הגוף עמבה, אין דה. עמבה זורם לך. אין, הכל עצר מלכת. ואלה, אתה קם, ניערתי חוצני, בא יושב בשיעור. אנשים רואים אותך נרדם, גם הם חושבים בליבם, בזים לך. טיפשים, אתה יודע כמה מעלה של האדם הזה אצל השם יתברך. בוא, אנחנו לא מבינים כמה האדם הזה יקר אצל הקדוש ברוך הוא. אז אדם ילמד להעריך את הלימוד שלו, ילמד להעריך מילה בגמרא שהבנת. שתי מילים ברש"י הבנת, תרקוד. פעם מישהו בא לסטייפלר. סטייפלר, רבי ישראל יעקב קניבסקי, עליו השלום, אבא של רבי חיים קניבסקי שבדל לחיים טובים. אצלו הביתה הגיע. עוד הרב. מה? עוד הרב, אני... מה אתה? אני חושב שאני אפסיק ללמוד תורה. אה? למה תפסיק ללמוד תורה? אמר לו חז"ל, אומרים לי שלמד חמש שנים ולא ראה ברכה בלימודו, יותר לא ראה ברכה. אני חמש שנים לא ראה ברכה. סטייפלר אומר לו, אתה לא ראה ברכה? אז כן, הכל נפרד. לא, לא רואה. תגיד לי, אתה הבנת רש"י אחד? לא, לא רש"י אחד, כמה? בתוספות. אז אתה רואה ברכה? מה זה ברכה? הבנת רש"י, אחד זה ברכה. הבנת ברכה עם אחד על התורה זה ברכה. הבנת פסוק אחד זה ברכה. אין לי מישהו מושג, רבותיי, מה זה מילה אחת של תורה? תחשבו רגע ביחד איתי. הרי מילה אחת, הקדוש ברוך הוא, בעשר מאמרות בראת כל הגלובוס הזה. תראו לעצמכם מה עשה מאמר אחד, ואתה אומר אותו בפה שלך. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה זוכר לומר את המילים שאמר הקדוש ברוך הוא שברא את עולמו? מישהו איתנו מבין מה אנחנו שווים? מה שווה התפילה שלך? מה שווה הרמת עיניים שלך? ולפעמים אתה יודע מה, אפילו שהתפילה שלך היא כמו חצי מת. אבל גם את זה הקדוש ברוך הוא מעריך. בואי נראה, אם כל זה שהוא חצי מת הוא עדיין מנדנד את השפתיים, גם זה משהו גדול. וזה מה שמרן הרב עובדיה, וזה מה שהרב שטיינמן עליו שם ידעו, להעריך כל יהודי וללטף אותו ולהגיד לו, אשריך, תמשיך, אל תיכנע, אל תתייאש, אל תיפול. מה אתם חושבים שזה בדיחה להיות מנהיג דור? אתם יודעים מה זה? זה לשאת את כולם על הגב שלך. זה לשאת את כל הדור על הגב ולתת לכולם מענה, ולדעת לתת לאנשים ליטוף ולהגיד לו, שמע, תמשיך, אתה בסדר. אתה יכול להצליח, אל תתייאש. זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל, זה מלאכה. חביבי, אתם לא מבינים כמה המלאכה הזאת היא מלאכה קשה. אני הקטן. איפה אנחנו ואיפה? כמה היו באים לרב? אני הקטן. זה בא אליך, מספר לך את הצרה שלו. והאהובה, והאהובה. לפעמים אתה אומר לך, די, די, תרדו ממני, אין לי כוח לעצמי. יש לי את שלי על המוח, ואתה בא עליי. אבל, זה יצא הרע. בואי נא, לקחת על עצמך תפקיד? אין מה לעשות, צא איתו. תתאמץ בו. תתפלל בשביל היהודי הזה, ושיהודי ההוא, ואני אתפלל. תעזור לו, ריבונו של עולם. כל המהלך הזה, רבותיי, תראו לכם, אנחנו כולנו בני איש אחד, אנחנו, האחדות הזאת, החיבור הזה של כולנו, זה לא איזה משהו מקרי. אני, יש לי שורש נשמה שמחובר אליך, אליו, כולנו בני איש אחד, אנחנו כולנו מחוברים בדרך זו או אחרת אחד לשני. לא יעזור לאף אחד שום דבר, אנחנו ישראל ערבים זה לזה, כולם מעובבים מאחד בשני. זה הכל יחידה אחת.
כמה אני צריך לדעת להעריך את המעשים הקטנים שאני עושה, וגם את המעשים הקטנים והגדולים שהאחר עושה. וזה כוח גדול ועצום. וזה כוח גדול ועצום, וזה ידעו לעשות גדולי הדורות, ללכת ול... הוא חושב שהוא נפגש עם גדול דור, אז וואי וואי, הוא יאכל אותו, ובסוף הוא מתפלא, והוא רואה זה בדיוק הפוך, הוא מעודד אותו, ואומר לו, אשריך, וכל הכבוד לך, אבא. פעם מישהו בא לרב שטיינמן, היום בבוקר, דוד, אחד האברכים שלנו, רב דוד סיפר, שהוא קרא בספר של רב שטיינמן, הוא אומר ש... תראו מה זה גדול דור. יהודי אחד בא אליו, אומר לו, הרב, אני מיואש. אין לי כוח. אין לי כוח להתפלל. אין לי כוח ללמוד. אין לי כוח לכלום. טוב. הרב שטיינמן אומר לו, בוא אני אספר לך סיפור אמיתי שהיה. ותקשיב לסיפור. אמר לו, הרב, ילד אחד, היה תקופה של עוני. עוני אין מה לאכול, רעב. היה תלמוד תורה, היו יושבים ולומדים. והרב, ביחד עם התלמידים הקטנים, ילדים, בגיל 10, עשה איתם סיום מסכת. כנראה סיימו מסכת במשניות. עשו סיום מסכת. והרב, אף על פי שהיה רעב גדול, הרב אמר, אני חייב להתאמץ, והוא התאמץ ואסף כסף, ונתן אשתו כסף, והיא עשתה עוגה, ובא לכיתה אחרי הסיום, וחלק כל ילד חתיכת עוגה. כל הילדים, אתם יודעים, זה רעב, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובשמחה. בלעים. והיה ילד אחד, לקח את העוגה, שם בשקית, שם בכיס. מה קרה? הוא ידע, הילד הזה, שאבא שלו לא אכל כבר 3 ימים. אמר, אני אשמור את זה לאבא שלי. תראו איזה מצב. ילד מת לאכול עוגה. זאת אומרת, זה ילד שרואה עוגה, והוא לא סתם ילד שתאב לעוגה. זה לא כמו היום בימינו, אתה נותן את בפלה, אומר, פעם שהיינו ילדים, אין דבר כזה, ילד קיבל בפלה, לא לקח. הוא לוקח את הראש גם. מי ילד יקבל בקבוק, כל הפחית יזלזל בישיר טיפה, הוא היה אוכל את הפחית, לראות שלא נשאר עוד איזה טיפה אחת, ירחם השם. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם. אותה עולם היה אחר לגמרי. היית מקבל דבר, היית מעריך אותו עד השמיים. היום ילדים מזלזלים, כי הכל כזה מגיע להם. זה לא היה ככה בכלל. אני מדבר איתכם עוד על תקופה הרבה יותר רחוקה. אז זה שקיבל עוגה סתם ברגיל, בלי רעב, היה בשבילו ניסיון. ילד רעב? והוא חושב שאבא שלו רב, הוא שומר לו את ההוגה בכיס. טוב, ההוגה בכיס, והילד הזה פתאום, בוא הנה, אני רעב וזה טעים, אני אעשה ביס אחד, מה? שם בכיס. אחרי כמה דקות, בוא הנה, זה היה טעים, אני חייב עוד אחד. אחרי כמה דקות, עוד ביס ועוד ביס ועוד ביס, קיצור, הוא עשה, יודעים, מסביב, עשה ככה, כל מיני... ישר את הזוויות, כל רגע, אתה יודע, אתה מיישר עוד, לא זה עקום פה, זה... השאיר את הזוויות, ופתאום אמר לעצמו, איזה משוגע אני, מה אני אביא לאבא? ככה זה שם בשקית, שם בכיס. הגיע הביתה, הוא מביא לאבא שלו, איזה הוא גם קופצ'צ'ט ככה, ונותן לו, ויורד לו דמעות. ואבא הבין מה קרה, ואבא עומד ויורדים לו דמעות, איך הבן שלו התגבר, והביא לו את החתיכת עוגה שהוא כל כך רצה לאכול, ואבא בוכה ביחד מלט ומחבק אותו, ומנשק אותו. אומר לו, הרב שטיינמן, אתה הבנת את המסר? הקדוש ברוך הוא רואה אותך כמה קשה לך. כמה קשה לך. ובכל זאת אתה מתאמץ. אומר לו, אתה מבין כמה אבא שמח? אני אשאל אותך שאלה, במה אבא היה שמח יותר? בילד רגיל שבא מביא לו איזה חתיכת עוגה שלמה? או שהוא רואה שהבן שלו נטל כמה ביסים ו... כך. אני סיפרתי לכם פעם, הרבה זמן לא סיפרתי לכם את זה. כנראה שהגיע הזמן שצריך לספר את זה. היה פעם, כשרוצים לדבר בכלל על בן אדם שרוצה לחזור בתשובה, אז הרבה פעמים חושבים, כן, מה הוא בעל תשובה? הוא בעל תשובה, הוא בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? בעל תשובה זה, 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 זה סימן של נחיתות, חלילה. סימן למעלה. בוא נראה, בן אדם הזה עזב, היה בתוך עולם אחר לגמרי, בתוך תאבות, בוא נראה, עזב הכל, אתם יודעים, זה לא רק, תגיד, אתה יודע מה התחיל להניע תפילין בשם השבת, נכנס לישיבה, מהבוקר עד הלילה ללמוד, לא חברים, לא חברות, לא טלוויזיה, לא מחשב, כלום! כאילו התנתקות, התנזרות בכל העולם, זה... אתם לא מבינים, אדם עושה את זה כאילו, בואי נה בשמיים מסתכלים עליך, מתפעלים מכל אחד ואחד. אז חז"ל אומרים שמקום שמעלה תשובה עומדים, צדיקים גם לא יכולים לעמוד. אז אומר מה, מה היה, היה סיפור, במשל, כן? היה איזה מלך אחד, שהיה לו מלא שרים.
מלא שרים, והשרים האלה, חביבי, כל אחד בעל מעמד, בעל... המלך קרא לכולם, אמר להם, חבר'ה, אני רוצה ללמוד, לבדוק עד כמה אתם נאמנים אליי. מה אתם, איך אני בודק את זה? יש לי יין 1,000 שנה. מאבות אבותיי המלכים, זה במרתף למטה, קר. זה יין, מי תואם אותו? תעלף. אני נותן לכל אחד מכם מהשרים בקבוק אחד. יש לכם זמן להחזיק אותו אצלכם 3 חודשים. מי שיחזיר את הבקבוק שלם, יחזיר אותו שלם, יקבל $100,000. מי שישתה את הבקבוק, אני אהרוג אותו. וכולם שם הרוסים, אלה רואים וודקה או יין רציני, זה ניסיון שאי אפשר לעמוד בו בכלל. והמלך מתחיל להקריא, סלאבה! בקבוק. והוא מקריא שמות, אחד אחרי השני, בוא הנה, אתה ואתה ואתה, ונותן לכולם. והנה רבותיי, לכולם הוא נותן בקבוקים. והיה שם אחד, שאיכשהו קיבל את הבקבוק, כולם מסתכלים עליו, למה זה היה שתיין, ירחם השם ישמור ויציל. את הבקבוק היה אוכל גם אחרי זה. אז היה. וזה כשראה את היה, נסתכל, אומרים, בוא הנה, זה מת. זה מת. אין מצב, הוא חי. הוא בטוח שיש את הבקבוק. הוא לא יעמוד בניסיון. קיבלו את הבקבוקים, אמר, נתן להם תאריך, אתם מגיעים לפה עם בקבוקים עוד 3 חודשים, הביתה. אלה הלכו הביתה, כל אחד שם את זה בארון הכי גבוה, נעל את הדלת, לקח את המפתחות, נתן לאשתו. חוץ מיודענו, זה השיקור, השתיין, המת על הטיפה המרה, אמר, אני אוכיח לכולם שאני גבר, אני שם אותו מולי במזנון, וואלה, אני אראה אותו, לא אגע בו. אני אעבור לידו, אצדיע לו, ולא אגע בו. יום הראשון, יום השני, שבוע, שבועיים, 3, 4. אחרי 4 שבועות אומר לעצמו, גרגורי, מה, אתה טמבל? תואמת. מה יכול לקרוא? מלך לא יראה כלום, כזה קצת מיסים לב. לקח את הבקבוק, שם טיפה בפקק, שמיים נפתחו והירא מראות אלוקים. אין דברים כאלה. יין כזה הוא לא טעם ואין סיכוי שיטעם בחיים שלו. בולו של עולם, מה זה זה? כזה קצת לא רעים, גם עוד טיפה לא יראו. בקיצור, עוד והוא מתחיל לשתות. פתאום הוא מסתכל, הוא רואה, הגיע כבר ירד את צוואר הבקבוק. הוא גמר את כל זה. מה זה? סגר. ישב בך. בא אשתו, מה קרה? מספר לה. טיפש! אתה בא לך שכל, למד לך בהתחלה, אתה שתיין, חברים שלך שפחות שתים לך שמו את זה ברעון למעלה עם מפתחות, אתה שם את זה מול העיניים, מה אתה עושה? עבר 3 ימים, גרגורי עובר, אומר, מה נפקה מינה? פה המלך יהרוג אותי, פה יהרוג אותי. לא חבל? פחות נהנה לפני המוות, לא? לקח כוס, יאללה, שאתה, אבל תראה כזה קוף, בטח יהרוג אותי. קיצור, כל שבועיים הבן אדם לוקח שלוק, הגיע שנשאר רבע בקבוק. שנשאר רבע בקבוק הוא כבר קלט שזה ממש נורא והיום. זה נראה הזיה, זה נראה הכי גרוע בעולם. הוא ישב על הרצפה, דפק את הראש ברצפה, אמר, זהו, אני לא שותה יותר. רבותיי, עבר 1.5 חודש. נשאר עוד 1.5 חודש, והבן אדם מחזיק מעמד 1.5 חודש עם השיניים, לא נוגע. מגיעים ליום המיוחל, והמלך צועק, סלאבה! הרבה שם את הבקבוק, $100,000. והמלך מקריא את השם השני והשלישי, וכולם מחכים לתור של גרגורי. גרגורי! כן, אדוני אומר, בוא הנה. הוא בא עם מחבי. מה אתה מחבי שם? תוציא החוצה. רגע, אדוני. מגיע שם. מה עשית? מה עשית? אתה עברת על מה שאני אמרתי? אני אמרתי שאתה חייב את זה, ואני עשיתי. אומר המלך, $300,000. $300,000, צריך למות. $300,000. 300,000? הרום אבסוד, הוא יש את הבא שמולד, יש שווה לשתות. 300,000. השרים אומרים, אני אומר, תסביר. אמר להם, אני אגיד לכם. אתם לא הבנתם כלום. תראו, אתם, כמה שאתם לא שתיינים כמו, אני מבטיח לכם שאם הייתם תומים טיפה מהיין הזה, הייתם גורם את כל הבקבוק. אין ספק. אם הוא הצליח להשאיר רבע בקבוק השתיין הזה, תדעו לכם שהוא יתאמץ מאמץ נורא והיום. זה מגיע לו 300,000 דולר. אומר, תדע לך, זה בדיוק אותו דבר. הצדיק לא טעם טעם חטא, אז הוא לא יודע מה זה. הוא לא נגע פה בבקבוק. בסדר, קח $100,000.
בוא ינזה את העם. ובסוף השאיר, אמר ריבונו שם, יותר לא. צריך למתחם את עולם. אתה יש לך כוח. ואנחנו צריכים לדעת, גדולי הדורות האמיתיים זה לא אלה שרודים בעם, והולכים ועושים חוקים נגד העם, ונלחמים בעם, וממציאים כל מיני גזרות. גדולי הדורות האמיתיים זה אלה שמרגישים את כאבו של העם. הגמרא מספרת על אחד התנאים, אני לא זוכר מי זה היה, שנכנס וביקר את... ביקר אחד מהתנאים גם כן, ואמר לו, מקורות ביתך ניכר שפחמי אתה. בואי נראה, מה זה? הבית שלך כל שחור. אמר לו, אתה פרנס של ציבור, אוי לו לדור שאתה פרנסו, שאין אתה יודע בצערו של ציבור. בתורה שלנו תמיד, תדעו לכם, גדולי הדור, היו חיים את מה שעובר העם. מרן הרב עובדיה היה בוכה, בוכה. לא כאילו, בוכה. שהיה שומע על מקרה שקרה בר מינן, היה יושב ובוכה. חייל שנהרג היה יושב ובוכה. היה יושב ובוכה. היה מתפלל. אתם יודעים, אנשים לא מבינים, הרב עובדיה, אתה יודע, יש כאלה הרבנים, הרבנים. עצור. מה, הם עשו צבא? בוא אני אגיד לך שלא רק שהם עשו צבא, הם מפקדים של הצבא. מפקדים של הצבא. הרב עובדיה, הרב עובדיה המפקד. מאיפה אני יודע? יצחק רבין המנוח. אתם יודעים שהוא, בזמנו היה את מבצע אנטבה. מבצע אנטבה, מבצע יונתן, מבצע אנטבה, מבצע יונתן, יונתן נתניהו, אח של בנימין נתניהו. הוא היה המפקד של המבצע. רצו לצאת, חטפו מטוס, אני לא אשכח את היום הזה שזה קרה, חטפו מטוס, ולקחו אותו לאוגנדה. אידי ימין דאדה היה בזמנו, אימח שמו, היה כמו גורילה. אתם יודעים איזה בן אדם, זה היה מפלצת. הוא הביא מחבלים שחטפו את המטוס, והסיטו אותו אליהם. ורצו לצאת למבצע. מה צריך החלטה? יצחק רבין נותן אישור ויוצאים. אתם יודעים מה קרה? יצחק רבין לא נתן אישור לצאת. הוא אמר, אני לא מוצא. חכו שנייה. הוא התקשר לרב עובדיה. אומר לו, כבוד הרב, כך וכך קרה. אפשר לצאת למבצע, מה הרב אומר, אני עושה. יצחק רבין, מה לו ולרב עובדיה, מה לו ולתורה? רבותיי, כל אלה בסתר, כל אלה למדו בישיבות, שתדעו, רבין, פרס, כל אלה גדלו בתורה. אומר לו, אדוני, אני לא יוצא שאתה לא. אני אומר לרב עובדיה, אל תצאו עוד, חכה. אני יושב, אתפלל, ואני אגיד לך מתי לצאת. הם לא יצאו עד שהרב עובדיה נתן אות. הרב עובדיה גשר אליו, אומר לו, עכשיו אפשר לצאת. יצאו למבצע, רבותיי, והצלחה של 100%. כולם חזרו הביתה, חוץ ממסכן. המפקד יוני נתניהו שנרצח, נהרג, השם יקום דמו, כולם חזרו הביתה. זה היה הצלחה למעלה מכל מצופה, זה היה שם מבצע מטורף, אם נתחפשו ואל תשאלו. כולם יודעים שהכוח נמצא בתוך התורה. רק בסתר לידם הם ישמרו את זה ובעיתות קצוצות, אז פתאום הוא, לא, הרב עובדיה. מה אתם חושבים? אתם יודעים כמה אנשים שאתם מכירים בתור חילונים הכי גמורים שנראים לכם? זה למראה העין בשביל לעשות דאווינים, אני לא מאמין בכלום. בשעת מבחן, אתם יודעים מה הם עושים? לך לרב ההוא ותשאל אותו מה לעשות. אז זה לא דברים ש... זה דברים שנעשים ביום יום. רק הרבה אוהבים לטייח אותם ולהסתיר אותם. רבותיי, תדעו לכם, אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. כל מה שתרצה ולא תרצה נמצא בתוך התורה שלנו. ומי שרוצה להצליח בחיים שלו, יש לו רק דבר אחד בעולם הזה. אין לנו אלא שיעור אלא התורה הזאת. תדעו לכם, אם משהו יכול לנתב את האדם, מסילות בלבבה, לתת לנו מסלול אמיתי, זה לא שר כזה ולא שר אחר. זה לא הוא ולא הוא. אין אף אחד בעולם. יש מישהו שברא את העולם, זה ספר תולדות אדם. הוא נתן לו ספר הוראות יצרן איך לחיות. וכשאתה רואה את הגדולים הללו, ויאמר השם אל אברהם, לך לך. אתה רואה את המסלול. צאילך בעקבי הצון וריד גדיותיך על משכנות הרועים. מי זה הרועים שלנו? מי הם הרועים? תגידו לי, מי הם הרועים האמיתיים? זה כל מיני ליצנים שבאים לכנסת ואוכלים בורקס? שבאים בלבלים את המוח השכם והערב ויוצאים על השם ועל משיחו? שמנסים לעקור את הדת ואת הרבנות מישראל? מי זה אלה שרוצים להביא את כל הרפורמים לפה ולהפוך את המדינה הזאת לגויים, לעשות גיור רפורמי? מי הם? תגידו לי, מי יחזיק את העולם אם לא גדולי התורה? מי עמד בפרץ אל מרן הרב עובדיה? מי עמד בפרץ? מי יכל לעשות את השטויות שהם עושים היום כשהוא היה?
אתה ראית דמות של, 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 שאין, אין דבר כזה, הוא כמו בטון, אני חומה ושדי כמגדלת, אף אחד לא יכול לזוז. ולא חט מפני כל, וכשהיה צריך להגיד, הוא אמר מה שהוא רצה, והוא לא עשה חשבון לאף אחד. כי הוא הלך עם האמת שלו ועם התורה, וכולם אהבו אותו. ואתה ראית את זה בהלוויה. אתה ראית את זה בהלוויה. אתה ראית את זה בכל החיים, אתה ראית בשיעורים שלו. מי היה שומע שהרב עובדיה מגיע, לא היה מגיע. פה בפתח תקווה, כל שנה הרב עובדיה היה מגיע, אלפים, אלפים עומדים לשתות בצמא. אני מדבר אפילו רבע שעה והולך. מה? הרב עובדיה. מה? זה כל התורה. כל התורה כולה, אתה רואה אותו, אתה רואה תורה הולכת. אתה רואה בן אדם שהגוף שלו הפך להיות אש קודש. אז מה? אז מה יש לנו בחיים שלנו? תגידו לי אתם. אדם יעלה לשמיים עם הכסף שלו, עם המעמד שלו. מי? תראה לי את כל אלה שמתו. מה נשאר מהם? מה נשאר מאריאל שרון? מה נשאר מהם? הכינו הלוויה אחרי הרב עובדיה. כאילו כמה יבואו, אלף איש לא יביאו. איזה מערך הם הכינו. מי בא? תמי הוא עניין. הם הכל הרעשים זה, ושמיר, מישהו זוכר אותו היום. איפה כל אלה, רבותיי? לא נשאר לנו כלום. תמי מעניינים, מי הולך לקבר שלהם? תמי מעניינים. מה יש שם? יש רק דבר אחד. תדעו לכם, אשרי מי שעמלו בתורה. אשרי מי שעמלו בתורה. גדל בשם טוב, נפטר שם טוב מן העולם. ועליו אמר שלמה בחמתו טוב שם, משם אין טוב במוות בימי ולדו. זה אפשר להגיד עליו יום המוות בימי ולדו. כי המוות שלו זה התחנה הבאה. הוא השלים את עצמו. עושים הילולה לצדיקים. מה, מה, מה? ההילולה מה היא? היום זה יום שעושים לו בשמיים חופה. אשריך, אשרי מי שבא לכאן בתלמודו בידו. בואי נה, תסתכל עם מה אתה הגעת. עם זיכוי הרבים. עם חסד אין סופי. עם אהבת ישראל, עם אהבת השם, עם אהבת תורה, עם התמדת התורה. מה? בוא יבוא ברעינה נוסע לו מותה? לכן, רבותיי, מרן הרב עובדיה, בלעדיו לא היינו היום יודעים לאחוז ספר. ספר לא היינו יודעים לאחוז. הוא היה אומר, אני זוכר את השיעורים שלו לפני 30 שנה, באתי לבני ברק, אנשים חוץ מבן איש חי במשנה ברורה לדעו שום דבר בחיים שלהם. מה הדין פה? ספק, ספק, אבל לא יודעים כלום. נכנסתי את ההלכה. איפה היה כוללים של הלכה פעם? לא היה דבר כזה, שתדעו, לא היה דבר כזה. כולם עומדים שטיינגן, גמרא, גמרא, גמרא. היום אפילו כוללים שאשכנזים מלא לומדים הלכה. מאיפה הם למדו את זה? מה הרב עובדיה? אנשים לומדים הלכה. פעם מי שלומד הלכה נקרא בטלה. היום מי שלומד הלכה, וואו. אנשים נבחנים, ואתה רואה פתאום תלמידי חכמים ששולטים בידע ועל פה, סימן זה, סימן. איפה היה דברים כאלה פעם? זה כל זה הרב עובדיה עשה. נתן לכולם קינת סופרים. זה חביבי, זה אדם שהרים קרנם של הספרדים ברמות שאין דברים כאלה. אם הוא לא היה, היינו קבורים היום. מי היה יראה אותנו? ואשרנו מטוב חלקנו, ברור עולם יזכה אותנו שזכותו של הגדול והענק הזה. יעמוד לנו לכל ישראל שנזכה להידבק בתורה שלו, לדעת את התורה שלו, ושיעמוד בתפילה בשמיים על כל כלל ישראל, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, שלח משיח צדקנו, בעזרת השם, זכותי הגדולים, שבאמת נזכה בקרוב להקים את הבניין פה. שכל הבניין הזה יהיה לזכותו של הרב ולהאיר את תורתו של הרב בעולם ונזכה לגאולה שלמה אמן.